רבותי, אם אדם היה עושה את העיקר, עיקר, יודע, עיקר, בוא נה, מה העיקר שלי בחיים? למה נולדת? שאל את עצמך למה נולדת, לאכול, לשתות, לישון, לטייל, מה? הרי בסוף יורדים לקבר, כל זה נשאר מאחורה. מה העיקר בחיים? מה העיקר בחיים? הנה אשריכם ואשרי חלקכם, אשרי חלקם של כל הצדיקים פה, של אשרי מי של ישראל שנטבעים ונותנים. שבוע שעבר דיברתי על אותו בחור בן 24, חבר של החברים, בר סעד, זכרונו לברכה, שתהיה נשמתו צורה בצורה החיים, שאמרתי לכם שהוא מסכן, נהרג בתאונת אופנוע, היה נוסע עם טימקס, בא, אישה לא עצרה בעצור, העיפה אותו. הייתי השבוע שם בבית אבלים, חילקנו לשם ספרים, רבותי, לבני נוער, הייתם צריכים לראות את זה. הייתם צריכים לראות את הכמות, את ההמונים, את העיניים, שדיברתי שם, מה קרה לאנשים, לא הפסיקו לדבר. לא הפסיקו לדבר. אנשים לקחו ספרים, אנשים לקחו דיסקים. ואתה רואה את האנשים ההמומים. מה זה? לפני שעה דיברתי איתו, חצי שעה לפני שזה קרה דיברתי איתו. אתה צודק. תראו לעצמכם רבותיי, איפה משה? הוא במירון. במירון. בוא נה, לפני שעה דיברתי איתו. לפני שעה דיברתי איתו, עכשיו הוא במירון, הוא עלה לא אותו, הוא נסע. כאילו, בוא נה, לפני שעה דיברתי איתו, לפני שעה דיברת איתו, אבל עכשיו הוא שעו אמה למנוחות, הוא כבר בעולם הבא, הוא נסע. הוא נסע לפני שעה בדיוק. לא מעכל את זה! למה אתה לא מעכל את זה? כי אתה לא מאמין שמתים בסוף? אח שלי, העיקר, העיקרים זה, שים בראש לך שיש בסוף מוות. אם תחיה עם זה, אם תחיה עם זה, יהיה לך בשביל מה למות. תאמין לי. יהיה לך מטרה על מה למות. אתה תמות כמו יהודי. כשאתה תזכור את המוות, אתה תחיה כמו יהודי. בלעם הרשע מה אמר? תמות נפשי מות ישרים, ותהיה אחריתי כמו. הוא רוצה רק למות ככה. אבל הוא צריך להיות עם אתון, הוא רוצה להיות ממצד הגאווה. הוא חי עם סוס, עם חמור. מי שחי כמו חמור, נקבר קבורת חמור. עוד לא ראיתי חמור שמת כמו בן אדם. ראיתי פעם הלוויה של חמור. רבותיי, החמור מת. מי ייתן לנו תמורתו? מי ייתן לנו כפרתו? צדיק יסוד עולם מעולם לא דיבר לשון הרע. לא דיבר רכילות. היה צדיק המקבל מכות לא היה מחזיר. הוא צודק, לא? כן, אבל נשאר חמור, מסכן. מה לעשות? זה חמור.